טוב, אז ככה, אני אסביר לכם קצת על הפאנל ניהול. זה פאנל של לקוח, אתם רואים ב-28.5.2025. איך זה בעצם עובד, אני אסביר עליו כי יש הרבה שאלות. אז פה בעצם מקבלים גישה, כל לקוח מקבל בעצם גישה, שם שתה בסיסמה, הוא מתחבר, ויש לו בעצם אופציה לראות בהמשך. כמובן אנחנו כל הזמן משדרג את זה. כרגע זה בינתיים נראה ככה, רק שיהיה לכם אינדיקציה ושתדעו מה קורה. אז זה בעצם לקוח שאצלנו, אז שימו לב, יש שתי הזמנות, נגיד היום, שתי הזמנות שנכנסו סך הכל 1,400 שקל, טוטל להזמנה ממוצע של 700 שקל, זאת אומרת היה גלות גדולות היום, שימו לב, רק שתי הזמנות, לא צריך יותר מדי, שווי 1,400 שקל. הרי אפסלים, אם מישהו לקח אפסל, זאת אומרת יש פיצ'רים שנוספתי או כל מיני באתר, קופץ לאנשים, אני כל הזמן משדרג את זה, שהם לוקחים בנוסף. עלות מוצר, בדרך כלל אנחנו לוקחים 34%, אבל לרוב זה אפילו פחות, תלוי במוצר. ואז בעצם לוקחים את זה פחות זה, ואז יש את העלות פרסום, שזה ספציפית של אותו יום, אתם רואים, יש פה גם את התאריך של אותו יום. וזה בעצם פרופיט בלי מע"מ, זאת אומרת לעוסק פטור. בדרך כלל יש שוב את הפאנל הגישה שלי האישי, שאני בעצם מגדיר את ההגדרה הראשונית, או לפני שאתם מתחברים, עושה הגדרות כמובן לכל לקוח, שעם בלי מע"מ כל הדברים האלה. ספציפית אצלו אין מע"מ, אז תראו הרווח נשאר על 44% היום. עכשיו, אם נסתכל חודשי, בואו נסתכל מה קרה כל החודש. עכשיו, העלות שיווק היא מתעדכנת כל 10 דקות. זאת אומרת, אתם רואים, זה מידע כרגע לא נכון. למה זה מתעדכן כל 10 דקות? כי יש לנו הרבה לקוחות, ובעצם אנחנו לא רוצים שיהיה עומס על השרת. כמה שהשרת חזק, כל לקוח יתחיל לעשות לי רענון, זה פשוט יקריס לי את השרת, כי כל פעם מקבל כל שנייה בקשה, לדעת העלויות שיווק, אז זה בעצם מקריס את השרת. אז זה מתעדכן כל 10 דקות, זאת אומרת, התחלנו, לא יודע מתי התחלנו את הסרטון, צריך לחכות 10 דקות, ואז בעצם זה מתעדכן. אז בואו נחכה, בואו נראה, בואו נעשה רענון. אז לא, צריך לחכות, אני אחזיר את הסרטון שיגיע 1:50. אני אחזיר. טוב, אז חזרנו, אז ככה, עברו 10 דקות, רואים? מהרגע שהסרטון הקרוב התחלנו אותו, עברו 10 דקות, נספר, יופי. הופ, זה ההוצאות שיווק של החודש. מתחילת החודש, אתם רואים את התאריך, עד 2025. סך הכל, הוא הכניס 13,000, הממוצע הגלה שלו 275, הוציא 6,000 שיווק, וסך הכל נשאר לו רווח 3,092, 22%. זהו, אפשר בגדול לשחק פה לפי תאריכים, להסתכל שנתי כמובן. זה בגדול על הפאנל לקוח, בסדר? אז זהו, צריך לשים לב, גם ה-34% זה לא תמיד נכון, לרוב זה פחות, תלוי במוצר, שוב, תלוי במוצר. פה ספציפית גם הוא התחיל מה-13, אני לא טועה, ב-14, אז, ואנחנו ב-28, ויש עוד עד 14, יש עוד מלא זמן, יש פה כבר מוצרים שהם מנצחים, ומתחלנו איתם כבר, מתחילים סקייל לאט לאט. זהו, אז שיהיה לכם המשך יום קסום.